שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלי, התיק הקטן והנחייתי שרון. פתיח ומתחילים. אנו סוחבים תיק קטן ואנחנו ארגון ועלתי ברוכים הבאים לתיק הקטן שרון דוד. כאן נלמד לשחר, לבחור אותו, לזכור שתמיד אפשר לעוף על החיים. אז בפרק הראשון סיפרתי לכם קצת עליי, על החזון שלי, ובפרק הזה אני הולכת לספר לכם איך הגעתי לתחום הזה של ההתפתחות האישית. אז הכל התחיל כשהייתי ילדה קטנה, חסרת ביטחון, נולדתי עם תסמונת מאוד נדירה, שעליה אני משתפת בהרצאה שלי. והיו לי הרבה מאוד קשיים חברתיים, לימודיים, ביטחון עצמי נמוך, וההורים שלי החליטו להעביר אותי לחינוך מיוחד כשהייתי בחטיבה, ובחטיבה התחלתי תהליך רגשי עמוק מאוד משמעותי. יחד עם המטפלת שלי התמודדתי עם חרדות באותה תקופה, עם פוגלים לחתין, יצאנו לתהליך מאוד משמעותי ששינה את חיי מאוד לטובה. יחד עם זה, אבא שלי באותה תקופה למד את תחום האימון וה-NLP, ותרגלנו ביחד כל מיני טכניקות מתוך העולם הזה, וזה משהו שתמיד מאוד מאוד סקרן אותי. ועד כדי כך סקרן אותי, שאחרי הצבא החלטתי שאני חייבת ללמוד את זה. תמיד כזה שמעתי פודקאסטים, את גל צחייק, אלכס דניאל, שחר כהן, כל מיני אנשים שאני מאוד אוהבת. אבל אחרי הצבא באמת לקחתי את זה צעד אחד קדימה, וזה בהחלט משהו שהיה מאוד משמעותי ומלווה אותי. תמיד זה נותן לי כוחות להתמודד, והטכניקות האלה הופכות את הקשיים למשהו פרקטי יותר. למדתי הרבה מאוד תובנות ושיעורים, ותמיד, כמו שאמרתי גם בפרק הראשון, תמיד ישנה ללמוד ולהשתפר. אני רוצה לתת לכם כמה מהתובנות שלמדתי מתוך העולם הזה של ההתפתחות אישית. והראשונה, אני חושבת שהיא קצת obvious, אבל זה כן משהו שחשוב שנדבר עליו. לפני שאנחנו בעצם מתחילים את השינוי, אנחנו צריכים לרצות אותו. להאמין בכל ליבנו, מן הקור פנימי אמיתי, שאנחנו רוצים בשינוי. כי תחשבו על זה, בן אדם שלא רוצה בסוף ואין לו את המוטיבציה לעשות, הוא לא יעשה. ברגע שזה יבוא מאיתנו ולא מאדם חיצוני, אז המוטיבציה להתחיל לעשות היא תהיה אמיתית, היא תהיה טהורה. ואני אתן דוגמה. מאז שהייתי קטנה, היה לי פוגלים לחתין. עברתי איזשהו טראומה מבית חולים ומחתין, וזה לא הפריע לי. לא, אבל רק תמיד אמרו לי כזה אבל ההורים זה נורא הפריע, שגדלתי, הייתי נטרפת, הייתי עושה דרמות, ודווקא כשגדלתי, כשהגעתי לגיל 16 והתחלתי להתמודד עם אקנה, והייתי צריכה לטפל בזה, רק אז זה התחיל להפריע לי. אז בעצם, רק כשזה התחיל באמת להפריע לי, שאני בעצם רציתי לעשות את השינוי, זה מה שעשה את כל ההבדל. ובעצם, אז השינוי צריך לבוא מאיתנו, ממקור פנימי שלנו. כשלנו יהיה את המוטיבציה לעשות את השינוי הזה, הוא באמת יקרה. ואני רואה את זה, דרך אגב, גם על הרבה מאוד אנשים. אני רואה את זה על אנשים שיש להם קשיים בסביבה שלי, והם מודעים לזה, אבל אין להם עדיין את הרצון, הם לא בשלב הזה של לקבל ולעשות את השינוי. וזה שלב מאוד חשוב, ברגע שאנחנו מודעים לזה, ויש לנו את המוטיבציה, אז זה מאוד מאוד עוזר לצאת לדרך. גם ב-NLP אנחנו משתמשים במודל שנקרא וולט דיסני, כדי להפוך את המטרה לחזון ברור עם פעולות פרקטיות, שאני אדבר על זה באחד מהפרקים האחרים. תובנה נוספת שלמדתי, אנחנו לא חייבים לצעוד בדרך הזאת לבד. אנחנו יכולים לקחת, וכדאי שיהיה לנו, מורה דרך. זה יכול להיות אולי מנטור, זה יכול להיות אולי חבר, לי הייתה מטפלת רגשית ועדיין יש כל מיני אנשים שהם גם מעוררי השראה ושהם יהיו איתנו לאורך כל הדרך בתהליך הזה שאנחנו עוברים.
תחשבו על זה. כשאנחנו עוברים את הדברים לבד, אז זה קצת יותר קשה, זה יותר מורכב. אבל כשיש איתנו עוד איש מקצוע שעוזר לנו ומלווה אותנו, הדברים, יש לנו גם את מי לחלוק, והרבה יותר קל לנו להתמודד. וזה משהו שמאוד מאוד פרקטי ועוזר בשיתוף. וגם זה נותן לנו זווית הסתכלות אחרת. כי שיש לנו עוד אדם שאיתנו בתהליך, שאנחנו נמצאים בתוך הסטייט, בתוך החוויה הרגשית, אנחנו לפעמים לא שמים לב לדברים, וברגע שיש עוד איזשהו אדם שמלווה אותנו, אנחנו יכולים לראות פרופורציה, תמונה יותר רחבה על האתגרים שאנחנו מתמודדים, ולפעול ממקום יותר נכון, יותר לתוך השכל, לתוך ההיגיון, ולאו דווקא הרגשות שמנהלים אותנו באותו רגע. בנוסף, שוב, הנושא הזה של לפרוק ולשתף עוד בן אדם, זה תמיד דבר מבורך. זה תמיד דבר טוב. תובנה שלישית ואחרונה שיש לי לשתף אתכם, זה כל הנושא הזה של גמישות מחשבתית. כל החיים שלנו, במיוחד בתחום של ההתפתחות האישית, אנחנו נצטרך לעבור שינויים וגלגולים. וזה דורש מאיתנו להיות פתוחים לשינויים שמביאים לנו החיים. ואני יכולה להגיד שבהתחלה, לי זה היה משהו שמאוד מאוד קשה להתמודד איתו. ותמיד שינוי בשבילי בתור נערה וילדה היה משהו שלילי, לאו דווקא דבר חיובי. ועם השנים, גם עם ה-NLP וכל התובנות שלמדתי, הבנתי שדווקא שינוי זה יכול להיות דבר חיובי, יכול להיות דבר מועיל שעושה טוב, ודברים יכולים להשתנות לטובה כמו לרעה, ואנחנו לא באמת נדע אם השינוי הזה חיובי או שלילי, זה באמת ההגדרה שלנו, אבל אנחנו באמת נדע את זה בפועל רק כשנעשה את השינוי. וכמו לכל דבר יש צד חיובי ושלילי. וכשאנחנו שומרים על פתיחות מחשבתית, שאנחנו בעצם מבינים אין דרך חשיבה אחת. יש כל כך הרבה דרכים להגיע לאותה מטרה, יש כל כך הרבה דעות וגוונים של אנשים, וככל שאנחנו נהיה פתוחים יותר לדרכים שונות, אז זה יאפשר לנו להתקדם ולהתפתח בנהירות. ויוצא ממש ב-NLP אנחנו מדברים על זה, שגמישות, יש הנחת יסוד שב-NLP אומרת שהגמישות היא העוצמה, היא התכונה העילאית. מה זאת אומרת הגמישות היא העוצמה העילאית? הגמישות היא בעצם מאפשרת לנו, תחשבו את זה כמו פלסטלינה. בעצם הגמישות מאפשרת לנו לשנות את הצורה שלנו כמו זיקית ולהשתלב בהרבה מאוד סיטואציות. וככל שאנחנו נהיה יותר ויותר גמישים, נוכל להשתלב בהרבה יותר סיטואציות ונקרים בחיים שלנו. אז תחשבו איך אתם, בשינויים שאתם רוצים לעבור, איך אתם יכולים לאפשר לעצמכם להיות גמישים מבחינת החשיבה. איפה אתם נקשים עם עצמכם שימו לב, יכול להיות שזה מה שמקשה עליכם, לאתגר הבא שלכם. אולי יש איזושהי הזדמנות, איזושהי צורת חשיבה שלא יצא לכם לראות עד עכשיו. וזה בסדר. אז אלה שלושת התובנות שלי, וקצת על הסיפור שלי, מתוך העולם הזה של ההתפתחות האישית. כמובן שיש עוד הרבה, ותוך כדי הפודקאסט אני אתן עוד תובנות ודברים, אבל עד כאן להיום. אז מקווה שנהנתם, שלמדתם, שהחכמתם. רגע לפני שאנחנו ניפרד, נסיים את הפרק השני. אני רוצה שתחשבו על התיק הקטן שלכם. מה אתם סוחבים איתכם? ואיך אתם יכולים להקל על הכובד שלכם? איך אתם יכולים להשתמש בתובנות שנתתי כאן בפודקאסט כדי להפוך את התיק שלכם לקצת יותר קל? אז אנחנו סיימנו את הפרק השני להיום, ואנחנו נתראה בפרק הבא של התיק הקטן. גן חייתי שרון. חווים תיק קטן, ואנחנו ארגון נעבר לתיק. ברוכים הבאים לתיק הקטן, שרון נביא.
כאן ילמד השחר, לבחור בטוב, לזכור שתמיד אפשר לעוף על החיים.